למה קראתם לזה עוגן? כי רצינו איזה משהו שייתן איזה משקל כזה, בתוך הסערה. יפה שראית פה את העוגן, זה... כן, זה... בפוקס. הגיע בול בזמן. זה תמיד פה. בטוח, מתחילים. אנחנו קשובים אליכם, והנושא הזה לא עוזב אותנו. הפעם, מה קורה כשהדמות המטפלת בנו אינה מטיבה, או מטיבה בחוץ, אבל מתעללת בפנים? גז לייטינג במשפחה, התעללות בתוך הבית, נדבר היום ספציפית על הנושא הזה, נדבר גם על מה קורה כשנשארים בתוך מערכת כזאת, ואיך ממשיכים הלאה. שלום לחני לורנצי אורן, פסיכולוגית קלינית, ממקימות יוזמת עוגן, ושלום לרבקה. חני, תני לנו אחת ולתמיד את ההגדרה הזאת של הנושא שהוא כל כך מטריית על, שהיום אנחנו הולכים להתמקד בנושא המשפחתי שלו, גזלייטינג. אז גזלייטינג קודם כל, זאת מניפולציה המרכזית, שקורית, צריך להגיד את ההקשר היותר כללי שלה, שזה מערכת יחסים נרקסיסטית פסיכופתית, אוקיי? מערכת יחסים שיש, מערכת יחסים משמעותית, עם מישהו בתוך המשפחה, בזוגיות, בהורות, בחברות, בעבודה. אנחנו מדברים היום על משפחה, על הורות, אז ככה צריך להבין את זה בתוך הקשר. זה בתוך מערכת יחסים שהיא קיימת, היא מתמשכת, שיש מישהו אחד דומיננטי עם קווים אישיותיים מסוימים. אגב, לא כל הנרקסיסטים הם פוגעים, אבל אלה שפוגעים מאוד מאוד קשה, הם כן עם קווים כאלה, עם אישיות מאוד מאוד מורכבת. וכשאנחנו מדברים על גזלייטינג, אנחנו בעצם מדברים על מניפולציה מאוד מאוד עוצמתית, שהמטרה שלה היא לחתור תחת תפיסת המציאות של האחר, של הנפגע בתוך הקשר, לפרק, להטיש, להכחיש, בעצם זה ממש דבר אלים, זו פגיעה שקופה, בלתי נראית, זאת חוויה ממש ממש נוראית לעבור אותה, ומה שהנפגע מרגיש, זה בעצם בלבול וספק עצמי מאוד מאוד גדולים, כי הפוגע מנסה להכתיב איזשהו סיפור חדש של המציאות, ומה שיתאים לו, מכל מיני סיבות פנימיות, מהדינמיקה הפנימית הפסיכולוגית שלו, אבל זה ממש ניסיון השתלטות, אוקיי? זה שווי נפשי למי שחי בתוך זה. זה בגלל שזה מתקיים בתוך מערכת יחסים, קיימת, מתמשכת, אז החוויה היא של שווי. זה לא משהו שקורה פעם עם מישהו שאנחנו פוגשים רנדומלית ולא נמצאים איתו בקשר. זה חשוב מה שאת אומרת, חני, עכשיו, כי התנאי לדבר הזה הוא מערכת יחסים מתמשכת, וגם, בואו נגיד כאן, כדי להקל על כולנו, לא כל מי שמנסה להשתלט עלינו, או לא כל מי שנותן איזושהי הוראה שלא מוצאת חן בעיניי, הוא עושה לנו מניפולציה רגשית. זאת אומרת, לא כל מי שאומר לך, הגזמת, מה את עושה מזה סיפור? הוא לא כל מי שעושה את זה, או בעצם עושה לך גזלייטינג, זה צריך להיות מישהו שהוא משמעותי בחיים שלך, שיש לו מקום שהוא באמת מנסה לחדור ולהשתלט, וליצור איזה מצב כזה של שווי. שבאמת בפעמים הקודמות שהתעסקנו עם נרקסיזם ופסיכופטים בתוך מערכת, זה היה במערכת הזוגית, והיום אנחנו נתמקד בנושא המשפחתי יותר, שזה יכול להיות אבא, אימא, גם אח גדול, אחות נכון. גדולה, נכון. הדמויות האלה. שלום רבקה. היי. ותודה שכתבת לי. בשמחה. וספרי קצת על עצמך. אז יותר יהיה לי נוח שתכווני אותי בשאלות. אני אשאל אותך. תודה. באיזשהו שלב בחיים את מבינה שמה שקורה בבית שלכם מצד אימא, כן. הוא לא תקין. נכון. בגדול זה אחות שלי שהבינה את זה, אחות שגדולה ממני, והיא פנתה ליועצת מהתיכון ואמרה לה, משהו לא תקין קורה עם אחותי הקטנה, ובבקשה תגידי להורים שלי שישלחו אותה לטיפול. ואז ככה היא קיבלה שזה ייחשף.
ובאמת זה התחיל בזה שהפסיכולוגית עלתה ככה על הסיפור, ואימא שלי קלטה שעולים עליה, אז היא הסיתה אותי נגד הפסיכולוגית, ואמרה לא, והיא סתם לוקחת מידע, והיא סתם רוצה להשתמש במידע אחר כך לרעתך, אז די, עזבי, אל תלכי אליה, נכון שהיא חברה שלנו וזה ובשכונה, אבל אל תלכי אליה. מאחורי אגב, במשך כמה שנים הייתי בקשר טלפוני עם הפסיכולוגית, עד שבשלב כלשהו אימא שלי רשמה אותי לדירות של סמינר שבו למדתי, למרות שזה אחת שעה נסיעה מהבית, כן? אבל היא רשמה אותי לדירות שם. חכי שנייה רבקה, כי שנים קודם, לפני שאחותך מבינה שמשהו לא בסדר, כן. והפסיכולוגית באמת עולה על זה ומתחילים לעזור לך, כן. שנים קודם היית ילדה, שלא ידעה כל כך להסביר מה קורה. נכון. אז אני רוצה להקריא חלק ממשהו ששלחת לי, שבו את מבטא מה הרגשת, ואני בוחרת את הקטע הזה. אוקיי. היא שלטה ביד קשה, מניפולטיבית, ואפילו אכזרית. כלפי חוץ היא הייתה הצדיקה והמושלמת של השכונה. זאת שהייתה הופעה עוגות לשמחות, שהייתה נרתמת לסייע למשפחות במשבר. למדתי להריץ אותה, לצפות ליחס אימאי ועוטף, ותמיד להתאכזב כשזה לא קרה. להמשיך לצפות וכמובן לחכות אותה בכל רמה חבריה. העניין שהכי בלבל אותי היה העובדה שהיא מסוגלת לתת, לדאוג ולהעניק לאחר. לא הסכמתי להבין שאין לה יכולת לתת לי עטיפה, דאגה כנה, לתת לי אימא. למה כלפי חוץ היא יכולה להיות נכבדה, להיות עליזה וכיפית? אז למה זה לא קורה כלפיי? ההיגיון אמר שכל מה שהיא אומרת עליי נכון, כלומר שאני טיפשה, שאני אנוכית, שאני לא רואה את הדאגה שלה אליי, שאני חתיכת כפויה טובה. זכורה לי סיטואציה שממש ממחישה את היחס שלה. אמא משום מה כן ידעה לתת יחס חם ואוהב לחתולים. קינאתי בהם כל כך, שהם יכולים לשבת חבוקים עליה, שהם מקבלים ממנה ליטוף ומילה חמה, אז פשוט רציתי להיות חתול. הייתי מיובשת מחוסר תשומת לב, מחוסר יחס חם, מכיל ומקבל. אני אורזת עם המילים האלה שאני מקריאה כאן מתוך מה שכתבת לי, ילדות שלמה אל נכון. תוך הנערות, נכון. שבו את מבקשת אהבה מאימא. נכון. אבל זה לא קורה. חני, תעזרי לנו להבין מה קורה כאן. כן, כי בעצם מה שקורה לילדים שגודלים מגיל אפס, או כמעט אפס במקרה הזה, להורה נרקסיסט, זה שהם צמאים לאהבה, ואהבה היא לא ניתנת כמו שילד צריך אותה. היא ניתנת במסורה, הם מנסים לזהות את הסימנים. איך אני אעשה את הדבר הנכון כדי שאוהבו אותי? והמסרים מאוד סותרים, מאוד מתעתעים. אוקיי? Okay. יש באמת את הדו-פרצופיות הזאת לפעמים שרואים, באמת יש את הסוג הזה שהוא אפילו נרקסיסט, סוג של פילנטרופ כזה, עושה את כל הדברים הטובים והיפים בחוץ, לחברה, לציבור, ואז אומרים לילדים שלהם, וואי, איזה כיף שזאת אימא שלך, בטח, מה זה כיף לך שזאת אימא שלך? ממש זכית. והדבר הזה הוא גם המשך של הגזלייטינג. יש מצב שגם הסביבה היא מחזקת את ההתעללות בלי לדעת, אוקיי? כי בעצם המסר מאוד מתעתע. ילד אומר, אני סובל בבית, קשה לי. אומרים לי דברים נוראים, ואז באים השכנים ואומרים לי, איזה כיף לך שזאת אימא שלך, איזה אימא מדהימה יש לך. כן, תראי מה היא עושה. מבלבל. תראי איזה כמה חסדים, כמה היא עוזרת, איך היא מתנדבת. ואיך היא, כאילו, כן, היא כאילו אשת חיל כזאתי, ואת בסוף באת בלב ואומרת, אולי אני רואה לא נכון. אולי באמת, כאילו, אולי אני כאן הבעייתית כבר. שזה בעצם הבלבול שקורה אצל הקורבנות, כן. אצל הנפגעים. בעצם הנפגעים, כן. הנפגעים באמת חווים איזו חוויה נוראית של ספק עצמי. אני לא רואה נכון את המציאות. משהו אצלי לא בסדר. עכשיו, נכון. זה גם המסר שההורן מעביר לילד. מאוד. אתה לא בסדר, אתה לא מבין, אתה לא חכם מספיק. כל דבר שההורה רוצה הוא יכול להגיד. אבל בעצם גם המסר של ההתנהגות הוא כזה, אוקיי? האמא מתנהגת אליה כאילו היא לא בסדר, והיא באמת שואלת את עצמה, איך יכול להיות? יום אחד עשיתי ככה וזה עבד וקיבלתי אהבה, ויום אחרי זה עשיתי את אותו דבר,
ולא קיבלתי אהבה, להפך, קיבלתי אפילו מלא שנאה מאמא או מאבא, אז הדבר הזה באמת מאוד מאוד מטריד, וזה הופך גם לאיזשהו דיבור תורדני פנימי אינסופי, שנפגעים מנהלים בתוך עצמם, וממש הדבר הזה הוא ממש ממש מתיש, ואין לו פתרון בפנים. זאת אומרת, השיחה הפנימית הזאת היא אינסופית. אני רוצה היום שבפרק הזה של פתוח, ניתן כבוד לאיך בכל זאת עושים איזשהו מסע, כדי להמשיך לחיות עם זה, ולא ניתן כבוד ל... אלה שעושים את כל המהלך הזה. כן, אלא, כן. אלא איך אנחנו הולכים מכאן קדימה, כי כשאת מתארת חני את זה, אני חושבת על, על ילדה טובה, נורמטיבית, שמבקשת באופן הכי טבעי שיש בעולם, לרצות, לשמח, להבין את החוקיות של הבית, כדי להיות ילדה טובה, לספק את הסחורה, ומקבלת איזושהי סתירה שחותרת תחת האישיות המציאותית שלה, שלה עצמה. וזה נורא קשה, כי כאילו אתה נקרע מבפנים, זה העניין? נכון, אתה נקרע מבפנים במיוחד כשזה במערכת יחסים בין הורה לילד, כי הילד תלוי בהורה הזה, אוקיי? אגב, זה חשוב לי לדעת, רבקה, זה היה מול כל האחים? היה מול כל האחים. כי בדרך כלל יש ילדים מועדפים וילדים שפחות. היו... אבל... כן, סליחה. אני יכולה להגיד על זה משהו, שהילד המועדף על פניו הוא כאילו מקבל יחס טוב, אבל זה יחס שהוא מלא ברעל, זאת אהבה מאוד רעילה. הילד המועדף הוא, הוא סובל מאוד גם. הגולדן צ'יילד הזה. הגולדן צ'יילד, ויש עוד תפקידים בתוך משפחה כזאת, יש את הסעיר להזזל, יש את הפיקסרים, יש באמת רשימה כזאת, שאפשר לומר, הם כולם סובלים מההשלכות של הורות נרקסיסטית. גם אם על פניו הוא הנבחר ומקבל את כל האהבה, הוא לא מקבל אהבה טובה. גם הוא חי בתוך התעתוע הזה, בתוך הספק, ואפשר להגיד עוד משהו, במשפחות שיש כמה ילדים, ההורה יוצר פיצול בין האחים, הוא מעדיף את זה שלא יהיה קשר, הוא אפילו יכול לשסות בין האחים, להגיד דברים כמו אחותך מקנה בך, שאת כל כך יפה, או ממש לגרום לאיזשהו נתק, כי החיבור בין האחים יכול להיות הכוח שלהם, אוקיי? הוא יכול לחשוף את ההורה שהוא כזה. ואז מה את אומרת, רבקה, שאצלכם איך זה היה? אז אצלנו לא היה ילד מועדף. כולן קיבלו יחס לא טוב ומתנקר וכנוקשה, אבל היו חלק שקיבלו את זה במינון יותר מרוכז, מה שנקרא, ומינון פחות. האחים הגדולים שלי, שאני הקטנה, הגדולים יותר ממש הפנימו את העניין שהם לא יקבלו ממנה אהבה ואת היחס שלה, והם קראו לה זקנתי. אז היה להם משפט, שמחת זקנתי ביום קציר. אין לי מושג באיפה זה הגיע, אבל זה נשאר להם כזה מוטו כזה, הנה שמחת זקנתי ביום קציר. אז הם מבחינתם יצרו להם איזשהו מין קבוצה משלהם כזה, התאחדו כזה, והמשיכו הלאה בחיים, התייאשו ממנה. עכשיו, אני נולדתי לתוך המציאות הזאת, וכן חיפשתי את האהבה הזו ממנה. והיחס שלה אליי בהתחלה היה ממש טוב, ממש לימדה אותי וחינכה אותי ונימוסים ודאגה לי, מטבע זה גם שהייתי קטנה. אבל בהמשך, ככל שככה התחלתי להבין והתחלתי יותר ככה למה ידעי מה נשאה אותי, ככה זה בחומרה על כל דבר קטן, או כל מיני כאלה, למה היא ככה מדברת ומתפרצת, והתחלתי ככה להבין, פתאום היחס שלה נהיה מאוד נוקשה כלפיי, ברמה של עונשים, ברמה של החרמה של חפצים שלי. תני לנו דוגמה למשל. נגיד, לא... אני מנסה לחשוב על משהו שיכול להתאים. לי יש משהו שקראתי במה שאת שלחת לי. כן. שלמשל, אם עזרת בשבת במטבח, לכבוד נכון. שבת, זה מזכיר לך משהו? אז כן. ולא עשית בדיוק את העזרה שהיא ביקשה, נכון, אז נכון. היית הולכת לחדר ו... הייתי נשלחת לחדר, הולכת לחדר מלא פעמים גם כן מיוזמתי, אבל הייתי נשלחת לחדר עד שאני אהיה ילדה טובה. מה זה אומר? בשביל ילדה בת 15, 16, מה זה עד שתהיה ילדה טובה? זה הגדרה כאילו... עכשיו, מה, למה זה? התחצפתי. מה התחצפתי? שאלתי בנימה לא נכונה, מה עושים עם הירקות שעל השיש? לא עזרתי כמו שהיא ציפתה שאני אעזור. היה מקרה שהיא ממש העיף אותי מהבית, פיזית. לקחה אותי, תפסה אותי, יאללה, לכי. בשעות האלה בחדר היה מותר לצאת... לא. מה זאת אומרת? לא יכולתי לצאת עד שאני לא אתנצל.
אז לא, אז כדי שאני אתנצל, את לא אוכלת, את לא שותה, חוץ משירותים, את לא עושה כלום. בשירותים פשוט לימדתי את עצמי, לשים מים חמים, למלא לי מנה חמה, להגניב אותה לחדר, לשתות מהמים של, לא של, של, של האסלה, אבל של הקיור, כאילו לרענן את עצמי. מאוד ככה למדתי, הייתי קונה עצמי מנות חמות, למקרה שהתעיפו אותי מהבית. הייתו, הנישה הייתה פעם אחת, כיתה יוד, החזקתי את החתול עליי, וליטפתי אותו, והיא אמרה לי משהו שלא רציתי לעשות, או לא רציתי, לא יודעת מה. פשוט שמתי את החתול קצת בכוח על הרצפה, והיא התעצבנה, מה את מתעללת בחתול? לכי. כאילו, החתול יותר חשוב ממני, אוקיי? יצאתי מהבית, זה היה שעת הערב, 7 בערב, אזור אלול, אני בת כמה, 15, 16, עד 4 לפנות בוקר הייתי בחוץ. דפקת בדלת של הבית? לא, לא. היא הציעה, נעלה את הדלת, אני פשוט הלכתי לאחת המורות שלי מהיסודי, היא לא ענתה לדלת, אז פשוט המשכתי לאיזשהו מצפה ליד הבית, והייתי שם כל הלילה. עכשיו אני חושבת לעצמי, אם הבת שלי הייתה נמצאת מחוץ לבית עד 4 לפנות בוקר, עכשיו מה? אני חוזרת הביתה ב4 לפנות בוקר, ואבא שלי אומר לי, פתחנו תיק נהדר במשטרה. בואי נלך למשטרה ונסגור את התיק הזה. בגללך פתחנו תיק. זה להאשים אותה על משהו שהיא... נכון, האשמה של הנפגעים היא משהו שממש חוזר על עצמו, אוקיי? כאילו, מסרים כמו, מה את עושה מזה עניין? לא, אני לא אשם, את אשמה, בגללך... את הבאת אותי למצב שאני צריכה לצעוק עלייך. אוי, אוקיי? זה ממש משפט כן, שחוזר על עצמו. אוי, כן. המאפיינים החוזרים האלה, המשפטים האלה חוזרים על עצמם ממש. משפטים כמו, את רגישה מדי, מה את עושה מזה עניין, או אי אפשר לדבר איתך, את אף פעם לא מקשיבה. יכולים להיות משפטים באמת שהם, גזייטינג יכול להופיע גם בצורה של מניעה. אוקיי? אם תדברי על הדבר הזה שוב, אז את אפה מהבית, איום. זאת אומרת, ואז את יודעת, אין סיכוי, ממש לפחד לדבר על משהו. תת, כאילו, חני, שאת מדברת עכשיו באמת בהורות נורמטיבית, אנחנו כהורים כל הזמן מנסים להעצים את הילד ולגדל אותו, ופה אתה כל הזמן עשו... הקטנה, אתה כל הזמן אפס. ואתה צריך אבל להגדיל את ההורה, זאת אומרת, נכון. הכל צריך להיות לפי איך שאני אתפח אותו. נכון. וריסוק, אנחנו מדברים בעצם על, כשאנחנו מדברים, חופרים באמת לתוך התיאוריה, מדברים על מיכל הפוך. ההורה אמור להוות מיכל עבור הילד, נכון? ההורה מלמד את הילד ויסות, ערך, כל מיני תחושות. וכשאנחנו מדברים על מערכת יחסים כזאת עם הורה, של הורה נרקסיסט, אז אנחנו בעצם מגלים שהילד מהווה מיכל להורה, עוד לפני שהוא עצמו בנה את היכולות האלה ואת התחושה הפנימית הזאת של, של כל המסוגלות וכל הפונקציות הנפשיות האלה הכרחיות בשביל לגדול. זה גם אולי רגע להגיד ש... יש המון המון מיתוסים שאפשר לנפץ כאן, כמו למשל, שהורים שעוסקים בכל מיני עבודות מטיבות לאנשים אחרים, כמו רופא או מטפלת או אחות בבית חולים, זה לא אומר שבבית פנימה משהו אחר קורה. נכון, אנחנו יודעים, יש לנו עדויות. בכל הקשת המקצועות, כל הקשת בעצם יכולים להיות פוגעים בכל מקצוע, אנשים שלצערנו הם לא עושים את זה רק בבית. אוקיי, אבל דרך מאוד חמקמקה, זה הגזלייטינג, הוא מאוד מתעתע. זה יכול להיות רופא, רופא, איש טיפול, זה יכול להיות אדם שמקים עמותה, שהערך שלה הוא באמת מאוד מאוד חשוב, אבל עושים איזשהו ניצול לרעה של המעמד שלהם, ופוגעים, אוקיי, הם עושים את זה בצורה... מודעת ולא מודעת, אבל בעצם זה לא אומר כלום. בכל רמה סוציו-אקונומית, בכל גזרה. כן. מי שעוזר לך בסוף, זאת המורה שלך? נכון, היו כמה מורות. והרב שלה. הרב שלה, כן. אז פניתי בתיכון למורה שאמרתי, מרגיש לי שהיא תהיה אוזן קשבת טובה ותעזור לי להבין. והיא באמת מאוד הקשיבה והכילה מלא פעמים. כשהיא לא אכלה כמובן אמרה, אני לא פנויה כרגע, אבל תודה רבה שאת מתקשרת ואת תקשרי בהמשך כשתוכלי. עכשיו, היא באמת פנתה לרב שלה, והם ביחד מצאו לי משפחה אחרת שתקבל אותי, בגיל 20. והייתי אצלם עד שברוך השם בעלי החסד הענק הזה, הם מצאו לי את השידוך שלי, וברוך השם נשואה ובאושר כבר 9 שנים. חני. כשרבקה מתארת את הדבר הזה,
מתי מגיע רגע, בואו נלך עם, עם הפנים קדימה, מה שנקרא, כן. מתי מגיע רגע שילד שחווה התעללות רגשית כזאת, מבין שדי, או איך מתחיל לצאת ניצן חיובי? אז קודם כל, אני רוצה להגיד, אני לא מכירה את רבקה, הרי פגשתי אותה פה, אבל אני חושבת שהיא מתארת משהו באמת כמו שאנחנו מתארים בתופעה. זאת שאלה מאוד טובה, מתי ילד מבין שזה מה שהוא עובר, כי בעצם הוא נולד לתוך התודעה הזאת. אוקיי? הוא נולד לתוך התודעה הזאת, ולכן זה מה שהוא יודע, וזה מה שהוא מכיר על העולם. אני יכולה רגע לקטוע? כשהייתי הולכת לבית של מורות שלי, אז הייתי רואה את ההתנהלות השונה שלהם מול הילדים. והייתי אומרת, איזה מטומטמת, למה היא לא נותנת לו מכה ולחדר? כי מבחינתי זה היה, זאת הדרך הנכונה לגדול. ועד שהיא הסבירה לי, לא, יש כעס הפנים, ויש כעס הלב. מה שאת חווה מאמא שלך זה כעס הלב. זה היה נורא מטלטל מבחינתי. ואז אמרתי, יואו, אני לא רוצה להביא ילדים. איזה אימא אני אהיה? אם ככה אני רואה את הדברים האלה מעכשיו. אז באמת כאילו, לכן ברוך השם הייתי בטיפול. וברוך השם עכשיו אפשר לומר שאני שונה ברוך השם, ואחרת מאוד ממה שצפיתי שאני אהיה. אבל באמת לא הכרתי מציאות אחרת, כמו שאת אומרת. אז זה באמת, זה דוגמה טובה, אני חושבת לזה שבאמת יש ילדים שהם רואים בבית של אחרים את הדבר הזה, ואז מתחיל להיות איזה ניצוץ של הבנה שיש משהו אחר. עדיין מאוד מאוד קשה להבין, כאילו עדיין מנסים לחשוב איך זה יכול להיות, או בטח אומרים לעצמם, בטח כשאני לא אהיה, אז יהיה את אותם דברים. זאת אומרת, מאוד קשה להבין כשאתה גודל לתוך תבנית מסוימת שבה הדברים מתרחשים באופן מסוים, שיכול להיות מציאות אחרת. אבל יש עוד דמויות מטיבות בחיים של אותם ילדים, בתקווה, אוקיי? יכול להיות הורה אחר, יכול להיות שיש סבא, סבתא, דודה, דוד, מישהו שמה, שאכפת לו אולי במקרה הזה, זה אחות הגדולה, מישהו שמה שנותן איזשהו דוגמה למשהו אחר, למה קורה במערכת יחסים כשלא מנסים להשתלט עלייך. שלא מנסים לחדור לכל המחשבות שלך, להטיל בך ספק, שבאמת נותנים לך חום ואהבה. אז הרבה פעמים יש כבר את הניצנים האלה, ואנשים יכולים לגדול עם החוויה הזאת, שכן יש גם משהו טוב, אבל זה יכול לקרות גם בגיל מאוד מבוגר. זאת אומרת, יש אנשים שבגיל מאוד מבוגר פתאום מבינים שעם זה הם מתמודדים. ופתאום יש איזה שם. פתאום יש איזה שם. לא אמרנו משהו שנראה לי חשוב, שהביטוי הזה, גז לייטינג, אין בו שום הסבר למה שבאמת קורה. זה שם של סרט שהיה קודם הצגה. אבל יש קשר, יש קשר. אז תראי, כמו הרבה דברים בתחום הפסיכולוגיה, ובטח בנושא הזה, כשיש תופעה שהיא לא מדוברת ועדיין לא הצליחו לתת לה שם, אז הרבה פעמים זה בא מתוך התרבות הפופולרית או מלמטה, מה שנקרא, אין איזה שם של תופעה שהיא יותר מקצועי, אז גם בנושא הזה, בתחום הזה, יש עוד דברים כאלה כמו גזלייטינג. וגזלייטינג זה באמת שם של סרט שמבוסס על מחזה. המילטון. זה מבוסס על מחזה באותו שם, נכון. כמה שאני יודעת, גז לייט. הגז, אורות הגז, אורות הוא הגז. ממו שם, ובעצם דרך נכון, זה... נכון, יש שם הזוג שבעצם הבעל מנסה להוציא את האישה מדעתה, והוא מעמעם את אורות הגז. מה קורה? זאת אומרת, היא ראתה שהוא ימעם את אורות הגז, זה לא שהיא לא ראתה, אבל כשהיא דיברה איתו על זה, אז הוא הכחיש. אז הוא עשה לה גז לייטינג, אוקיי? את לא רואה טוב. ואת מתחילה גם באמת, אחרי כמה זמן, היא מתחילה להאמין שמשהו לא בסדר אצלה. למרות שהיא הייתה בסדר גמור. שבוחן המציאות שלה הוא לוקה, כי אם היא ראתה שהאורות יורדים והוא אומר שלא, אז משהו לא בסדר איתי. נכון. שבעצם גזלייטינג, היום אנחנו כבר מדברים על, בעברית אגב, ננסים לתרגם את זה, אבל זה נתפס הכי חזק, ניסו לתרגם את זה לתעתוע, לנרנור, היו גזל הדעת, שנראה לי שגם תרגום טוב, אבל בעצם יש לזה כל מיני דרכים בהם זה מופיע. זה לא רק, זה לא שם של דבר אחד. אפשר להגיד, חני, שזאת דרך הפעולה
של הפסיכופת הנרקסיסט, זה כאילו שם הפעולה לאיך שהוא מנהל את העניינים שלו? זה כמעט השם המקביל, כמעט השם המקביל ליחסים נרקסיסטים פסיכופתיים, אלא שבתוך, כשאנחנו מדברים על המערכת היחסים הכוללת, יש עוד מניפולציות, קוראים שם עוד דברים, אבל בתוך גזלייטינג, שזה באמת הדבר הכי דומיננטי, יש באמת גם סוגים של גזלייטינג, שמאוד חשוב להכיר ולזהות, כי אז זה חלק כבר מהריפוי, מה שאני אומרת עכשיו. בואו נהיה בריפוי, וגם במקרה של, אוקיי, רבקה התחתנה ברוך השם, ואימא בעצמה היום, אבל אם אנחנו בתהליך הריפוי, או איך אדם נשאר לגור גם כשאין לו ברירה, ילדה לא תמיד יכולה ללכת לשום מקום, ילד, גם לפעמים עוד ממקומות אחרים בזוגיות, לא תמיד הדבר הזה מתפצל, אלו נקודות רגשיות יצטרך אותו אדם לפתח בהשקעה יתרה, או מה כולל תהליך ריפוי מהדבר הזה? כי אוהבים אותי או לא אוהבים, מה זאת אהבה? לא יודעת, ביטחון עצמי, הערכה עצמית, הרי שיבשו את כל בוחן המציאות. אז כן. מה כולל יציאה למסע של בריאות בדבר הזה חזרה? אז באמת אחד התיקונים הכי גדולים בנושא הזה בעינינו, זה עצם זה שיש לתופעה הזאת שם. נכון. אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו חווים משהו ויש לו שם, זה אומר שקודם כל זה אמיתי, זה באמת קורה, יש עוד אנשים שעוברים את זה, לכן יש לזה שם, וברגע שאנחנו מתחילים, שנפתחת הדלת הזאת, שם מתחיל הריפוי, זאת אומרת, אם יש לזה שם... שער הריפוי. שער ענקי, שזה מה שהופך את הדבר הזה בעצם לאיזושהי תופעה כמו תנועה כזאת, שכשאנשים מגלים מה קורה להם, מנסים לתאר את זה ולמצוא מילים לתופעה הזאת, כמו למצוא את המילה גזלייטינג ועוד שמות של מניפולציות, הקריאה, הידע, פה ידע זה ממש מציל חיים. על זה ביססנו את היוזמה שלנו מלכתחילה, רצינו... את ועינה. כן, יש לנו אתר אינטרנט, יש לנו שם מאמרים והמלצות פרויקט שלהם של וידויים אישיים אנונימיים שאנשים שולחים אלינו ואפשר לקרוא. תגידי, חני, בוידויים האישיים האלה אני שמעת את רבקה, יש איזה משהו שכאילו כל המקרים מתואמים ביניהם. זאת אומרת, יש איזה משהו שחוזר על עצמו כל פעם כשאדם מתאר את זה, זה חלק מהסממנים ה... מה זה? נכון, זה פשוט, זה באמת דבר שהחוקיות שלו והדפוסים שלו הם מאוד מאוד דומים מאחד לשני. זאת אומרת, יש לזה גוונים שונים. יכולים להיות הורים שונים שהם פוגעים, שהם לא נראים אותו דבר. לא כל ההורים הפוגעים נראים אותו דבר, הם יכולים להיות גם מאוד מבלבלים, כמו הדוגמה הזאת שדיברנו עליה קודם, אבל בסופו של דבר, המניפולציות, המסע הזה שאדם עובר בתוך הקשר, התחושה הזאת של התעתוע והספק עצמי, והתחושה הזאת שיש... רעל בפנים, והרגשה הנוראית הזאת של ערך עצמי ירוד, יש באמת הרבה דברים שהם סובלים מהם, שהם מאוד מאפיינים את כולם, הם די חוזרים על עצמם כל המאפיינים האלה, וגם הדפוסים בתוך הקשר, גם היום ככה, יום ככה, ניסיון להבין מה עובד טוב מול ההורה שלי, ואין סוף בעצם, כי זה לא יעבוד אף פעם, בגלל שזה אדם הפכפך. אחד הדברים שרבקה מתארת זה שכשהפסיכולוגית עלתה על זה, והמורה והרב, אז מה, אימא נבלה, כאילו, היא כן, עשתה כל... היא קלטה שבאמת עולים עליה, והיא עשתה הכל כדי שאני לא יוציא את זה החוצה. ספרי עוד על זה. מאוד ניסתה לעשות לי ככה, אם היא את מתחברת ואם היא לא, איזה חברות, עד שעה זאת וזאת, את יכולה להתקשר לחברות, אחר כך כבר אין. מאוד, את לא הולכת לחברות, מאוד ככה מנעה ממני תקשורת וחברויות קרובות מדי עם חברות. מה זה, מין פרפורי כסיסה כאלה של, שתכף אני הולכת להיחשף, או לא יאמינו לה ממייל? מה עובר? קודם כל, אני חושבת שאנחנו שומעים בסיפור של רבקה, וגם היא תיארה קודם את הלהיסגר בחדר, כאילו שסגרו אותה בחדר, וגם את הניסיון לשלוט ממש פיזית. כן. נכון, זאת אומרת, זה לא שליטה שהיא רק פסיכולוגית. בסופו של דבר, הורה כזה מנסה לשלוט על המעשים של הילד. Mm-hmm. לא להיות עם החבר הזה, לא ללמוד את התחום הזה. זאת אומרת, ממש ניסיונות לשלוט על התודעה, ולא רק על התודעה, גם על המעשים, גם על המקומות שבהם אותו ילד נמצא. בשלב הזה שרבקה כבר בעצם חושפת. בעצם רבקה מתחילה טיפול, וזה באמת המלצה מאוד מאוד חמה למי שמבין שהוא עובר את זה טיפול.
טיפול טוב, וטיפול, צריך להגיד, במקרה של רבקה, היא מצאה פסיכולוגית, שאני לא יודעת איך זה קרה, זה מזל גדול, פסיכולוגית שבאמת הבינה מה זה, ולא העבירה לה מסרים כמו מה בחוויה שלך גרם לך להרגיש שאימא פוגעת בך, אלא אמרה, יש פה פגיעה ממשית, זו אמירה מאוד מאוד חשובה, והיא מאוד מרפאת גם, וטיפול, מה שטיפול עושה, שהוא מחזק. ואז כשמתחזקים, מתחילים לרצות להיות אני. כל אחד רוצה להיות יותר... תחזירו לי את עצמי. יותר עצמאי. זהו, ולא... פתאום את לא מכירה את עצמך, אבל את לא יודעת מי את. את לא יודעת מה הטעם האישי שלך בבגדים. את לא יודעת מה העדפות שלך באוכל. את לא יודעת לאיזה מוזיקה את רוצה להקשיב, כי תמיד האזנת למוזיקה ש... אני האזנתי למוזיקה שאמא שלי אהבה. לא באמת אהבתי את המוזיקה הזו. עכשיו הפלייליסט שלי מכיל שירים אחרת לגמרי ממה שהיא. הייתי שותה בירה כדי למצוא חן בעיניה. למה? גבי אוהבת בירה? כן. אוקיי. תגידי, איפה אבא בכל הסיפור הזה? שאלה קשה. שאלה קשה וכואבת. הוא לא. הוא מבחינתו מאוד הקטין את עצמו, היא דורכת גם עליו, והוא לא נחלץ לעזרתנו כשהיינו צריכים את העזרה, ומאוד קשה לי עם זה. אני מבינה שהוא יאבד את אשתו הראשונה, והתחתן שנית, אבל עשית את זה בשביל הילדים שלך, בין היתר, אז תדאג להם. אז היא מאוד, עד היום, הוא מבקש רשות ממנה לבוא לבקר אותי. אבל חני, אז גם הוא קורבן של הסיפור הזה בעצם, אני מבינה, נכון. נכון, זה בעצם, זה מאוד טרגי, שיש הורה אחד שהוא פוגע, וההורה השני נמצא בתווך, הוא גם נפגע, אבל הוא גם עד לפגיעה בילדים שלו. הוא לא מודע לזה בהרבה מקרים, והילדים יכולים גם מאוד להיות מתוסכלים מזה שההורה השני לא רואה ולא מתקף ולא אומר, קורה פה עוול נורא, המעשה הזה היה רע. אז זה באמת מערכת יחסים מאוד מאוד מורכבת ובאמת מאוד טרגית. אבל אני רוצה להגיד, לחזור רגע לקודם, מה שאמרנו לגבי מה קורה, אנחנו כמעט נגענו בזה של מה קורה כשנרקסיסט נחשף. כן, okay? היינו בזה. נכון. כמעט מרגישים, בעצם מישהו מתחיל כאן לגדל קצת עמוד שדרה בטיפול, מנסה לשאול שאלות קצת יותר על העצמאות האישית שלו, והנרקסיסט מבין שיש כאן תזוזה, וחשפו אותו. ואם, או שהוא הולך להיחשף, ואם הוא ייחשף, זה הדבר הנורא ביותר מבחינתו, וגם בדרך כלל ההורים הפוגעים, או בכלל במערכות יחסים כאלה, אבל בטח הורים, נפגע שלהם, כלומר שהוא אובייקט, הוא כמו חפץ בשבילם, מתחיל להתרחק, הם רואים את זה, והם רוצים להחזיר אותו תחת השליטה בחזרה. אוקיי? וזה משהו שאני חושבת שרבקה ניסתה לתאר דרך זה שאסור להיפגש עם כל מיני חברות, זאת אומרת, היא ניסתה בכל זאת למצוא דרך לשלוט בה. תגידי, רבקה, בכל זאת השנים עוברות, והנה, ברוך השם, הבנת מה קורה לך, ואת מתחתנת, ואת יולדת בעצמך. כן. וכמו שחני מסבירה לנו כאן, כל נושא האהבה והערכה עצמית, ומה אני קיבלתי, ומה אני יודעת לתת, זה לא מובן מאליו שאחרי כזאת ילדות, למרות שראיתי שכנים שאצלם זה אחרת, אולי אני לא סומכת על עצמי אפילו, שאני יודע לתת נכון, אהבה. נכון. לגוזלים שלי. מאוד. יש פגיעה, הרגשת פגיעה ביכול שלך במערכות יחסים בכלל? מערכות יחסים פחות, אבל באינטראקציה שלי מול ילדים, או ילדים משלי, מאוד מאוד הרתיע אותי. אני יכולה לומר שבשנים הראשונות לנישואין לא רציתי ילדים. רציתי קודם להשלים את עצמי ולהתרפא בעצמי, ואז לבוא ולהגיד, אוקיי, אני מרגישה יותר יציבה נפשית, ואפשר להתחיל לחשוב על ילדים. נתן אהבה, נתן תמיכה. בנושא של ילדים, אלו, קצת חשוב, כן, לקדם את העניין יותר ממני. אז קידמנו את העניין, ונולדו, ברוך השם, שתי בנות. ובתקופה של, חטפתי דיכאון אחרי לידה, ואז היה נורא מאוכזב, אבל עדיין מאוד מאוד תמך. ואחרי שנה, זה קצת סיפור, כשהבנות שלי היו בנות שנה, מדובר על תאומות, אז הן הלכו לאומנה אצל אחותי, כי אני הרגשתי שאני כבר לא מסוגלת, וזה היה לי ממש קשה. גם הייתה לי דלקת מטורפת בעקבות הנקה. אז הם היו אצל אחות שלי, ואני הרגשתי, וואי, איזה שבר כלי אני. כאילו, הנה, את לא יכולה להיות אימא.
אמרו, אמא שלך אמרה, אף אחד לא התחתן איתך, אף אחד לא זה, אף אחד לא זה, תראי איך תתנהגי לילדים שלך, והנה, אני מתנהגת כמו שהיא ניבאה שאני אתנהג. וזה כל כך כאב לי. כי חני, מה שדווקא מתארת כאן עכשיו, זה בעצם הספיחים או הפגיעות או החוסר אמון בעצמי שאני יודעת לתת אהבה, כי אמרו לי את זה כל כך הרבה פעמים. זהו, וכל כך השתדלתי להיות בצד הנותן, ואז פשוט הייתי יותר מדי נותנת, ואז קרסתי. וואו. זאת אומרת, הנושא הזה של ביטחון עצמי ביכולתי להיות אימא, זה גם משהו שצריך לעבור איזשהו סיוע בטיפול נכון. להחזיר לעצמי את העובדה שאני אדם מדהים בפני עצמי, ומה שקטשו וקטלו אותי. נכון. זה נכון גם לא לגבי, לא רק לגבי מצב שבו הופכים להורים, זה נכון לגבי הכל. אחרי שעוברים איזושהי קטישה מגיל כל כך צעיר, ומשהו שמוריד כל כך את הערך העצמי, ומבלבל ומתעתע, וחיים עם איזשהו ספק עצמי פנימי כל כך הרבה, אז לצאת משם דורש איזשהו תהליך ואיזושהי בנייה של בסיס של ערך עצמי יציב. ודאי שגם הסוגיה של הורות נכנסת לשם גם. כי אם המודל ההורי שלי הוא שאחד ההורים שלי הוא פוגע, ואמר לי כל מיני מסרים נוראים שפגעו בי, אבל ככה אני יודע שההורים מתנהגים. נכון. אז זה מאוד מבלבל. מה קורה כשהופכים להורים בעצם? יוצא משם הדבר הזה, הוא מפחיד שיוצא מאיתנו הדבר הזה. נכון. היום את בקשר עם אמא? לא. רק קטע טכני, אם אני צריכה משהו, היא לא מתקשרת אליי בשנה. בחמש שנים האחרונות לא יצרה קשר איתי. אני תמיד זאת שיצרתי קשר, גם אז כשהייתי צריכה משהו. עם אבא הוא יותר יוצר קשר. אני יותר מתעלמת, עדיין קשה לי. את כועסת אליו? כן. כועסת כי אני מרגישה שהוא צריך להגן עליי. וזה לא קרה. אני כועסת ומאוחזבת מאוד. השיחה הזאת עושה לך טוב עכשיו? זה לא קל. עכשיו רציתי לומר בנושא של מול אבא שלי, אני מתחילה עוד פעם טיפול עם הפסיכולוגית מהילדות, לקראת חשיבה על עוד הריון. ודבר ראשון, אני רוצה לתת לבעלי חוויה מתקנת אחרת ממה שהיה. ודבר שני, אני רוצה לפתור את העניינים מול אבא שלי. אם אני אפתר את העניינים מול אבא שלי, העניינים עם בעלי גם יהיו שונים, ככה הפסיכולוגית הסבירה לי. כאילו מודל של בן זוג זה כמו מודל של אבא. ואני לא רוצה שהוא יהיה שטיח, ואני לא רוצה שהוא יהיה, שאני אדרוך עליו. אז אני בטיפול גם בנושא הזה. שפה מאוד חשוב שהמטפל ידע להיות עם ספציפיקציה בתחום הזה. זאת אומרת, נכון? חני, נכון. זה נישה ממש מיוחדת? כן, בעצם זה חשוב להכיר את התחום הזה, כדי לדעת לתת את הטיפול הנכון. זה לא טיפול רגיל. זה טיפול שדומה הרבה לטיפול בטראומה, כי אנחנו בהחלט מדברים פה על טראומה ביחסים, אבל יש פה עוד מאפיינים שהם ייחודיים לנושא הזה. בעצם זו הסיבה שאנחנו הקמנו את עוגן. חוץ ממתן ידע על הקהל הרחב, אנחנו זיהינו כאן משהו שבעצם לא יצא לנו להכיר עדיין. כן, איך את הגעת לזה, סליחה, עבור השאלה, מה שנקרא? מה בעצם גרם לך? אז בעצם בעבודה הקלינית שלי ושל עיניו, הכרנו עוד קודם ממיזם קודם, וזיהינו בעצם שיש לנו מטופלים, מטופלים מתפקדים, אינטליגנטים, מוצלחים, הכל על פניו טוב, מגיעים עם כל מיני תלונות, דיכאון, חרדה, ערך עצמי, כל מיני סוגיות אישיות, כשבעצם הם יכולים להגיד גם משפטים שהם מאוד לא אפיינים לאנשים ברמת תפקוד נפשית גבוהה יחסית, שזה אומר שהם אומרים דברים כמו, אני לא בטוחה מה היה, אני לא זוכרת נכון, כל מיני משפטים שהם בעצם סימן להפנמה של הגזלייטינג, של הדיבור הגזלייטרי הזה, בתוך תוכם בעצם. כי מה שקורה בגזלייטינג, ועוד לא נגענו בזה, זה בעצם משפטים כמו, את לא זוכרת נכון, זה לא קרה ככה, אוקיי? וואו, או בעצם כן? משפטים ש... כן, אז אני... אפשר לדבר גם על הסוגים, אבל בעצם אנחנו זיהינו שיש כאן משהו שצריך לתת לו מענה אחר, כי זה לא מספיק להגיד להם דברים כמו איך, מה גרם לך להרגיש שאת אולי, אוקיי? זה בעצם, יש כאן פגיעה שהיא ממשית, יש כאן אלימות אמיתית, היא אמנם שקופה,
ומתמשכת. ומתמשכת, נכון. יש אפילו פסיכולוג ישראלי שקורא לזה טראומה מתמשכת. הטראומה מתמשכת גם בגלל שהגורם הטראומטי חי איתך. זאת אומרת, את גם סבלת מטראומה מאותו אדם, מאירועים טראומטיים, את גם חי עם אותו אדם עדיין, אוקיי? אז את גם הטריגר שם, אבל עדיין קורים גם אירועים טראומטיים בתוך הקשר. כל הקשר הזה הוא טראומטי בפני עצמו. ופה נכנס הטיפול המיוחד הזה, כשאני נשאר לחיות עם האדם, ואני רואה את הדברים קורים, אבל אחרי הדרכה נכונה, מה אחר אני יכול לעשות? אלה בעצם התגלגלויות של הדבר? אז צריך להגיד שזה אתגר מאוד גדול בעצם לחיות עם הפוגע, בקשר עם הפוגע, וממש לעבור תהליך של ריפוי. המספרים הסטטיסטיים כן מציגים את זה, שמי שניתק קשר, זה היה לו הכי טוב, אוקיי. אבל ניתוק קשר, זהו. עכשיו, ניתוק קשר זה דבר שמאוד מאוד מאוד קשה לעשות. בטח אם זאת משפחה. אם זאת משפחה, אני יכולה להגיד, מידע ככה, מכל העדויות שאני ראיתי, יש אנשים שמסוגלים לנתק קשר בתוך המשפחה, לפעמים אין ברירה, וזה באמת עוזר להם מאוד. ואנחנו רואים גם צמיחה פוסט-טראומטית אחרי זה. אבל אם נמצאים עדיין בקשר, ומאוד קשה להתיר את הקשרים האלה, אז יש מקומות שבהם בעצם צריך לעבוד על כמה שיותר אוטונומיה עבור הנפגע, כמה שיותר מרחב ושמירה על גבולות. יש כל מיני שיטות גם. הידע שאני מדברת עליו, שהידע כאן הוא כוח, אם מטופלים יודעים להגיד, נפגעים יודעים להגיד, עכשיו הוא עשה לי גזלייטינג, אוקיי? זה משפט שאני לא מוכן לקבל, לא בהכרח מולם, אלא בתוכם. בתוכי. אוקיי? אז יש איזושהי התחזקות. יש שיטה שנקראת גם אבן אפורה, של איך להגיב לפוגעים, זאת אומרת, דווקא לא להתמסר לתוך הקשר, לא להוכיח אותם, לא לתת להם... כאילו לסתום לנטפק קצת, יעני, הבנתי וקיבלתי, אבל... משהו כזה, כי בעצם מה שאנחנו מדברים עליו, במקרה של נרקסיסטים, כל יחס הוא יחס טוב, אוקיי? זה מה שנקרא אספקה נרקסיסטית. נרקסיסטים מסוגלים ליהנות גם יחס מאוד רע, אוקיי? זה סוג של תדלוק בשבילם, ולכן... אני גם לא ממליצה להתחיל, נגיד, במריבה תוכחות כזאת, כי זה בסופו של דבר, מה שזה קורה, זה בעיקר מרוקן את הנפגעים. והם צריכים לשמור על הכוחות שלהם, כי הם מאוד מרוקנים בגלל הקשר הזה. אז עובדים בטיפול באמת על הדרך הזאת של ליצור כמה שיותר מרחב ולהכיר את עצמי יותר טוב. מה זה אומר להיות אני? איפה בכל זאת אפשר לעשות דברים שהם יותר מנותקים, אוקיי? כן, לבנות את העצמאות האישית, הפנימית, וגם פיזית אפילו. מה זה אומר להיות בקשר? כמה נכון לי להיות בקשר? האם זה אומר כל חג, האם זה אומר כל שבת, האם זה בטלפון או ממש מגיעים? זאת אומרת, יש מרחב בחירה, בעצם מגלים בדרך שיש לנו, שאפשר לבחור מתוך איזשהו טווח, איפה הקשר שלי נמצא ועם מה אני מוכן להתמודד. בקשר עם האחיות שלך היום? קשר, ככה. מה? אנחנו מאוד מגובשות, נפגשות אחת לחודש פחות או יותר, כולן ככה באזור של גרות פחות או יותר באותו אזור. והקשר שלנו, יש לנו קבוצת וואטסאפ, אנחנו מסודרות, מחוברות כזה, אחת מאוד מאוד תומכת בשנייה. קשר מאוד מגובש בגלל זה, כי אין לנו את העוגן, עוגן השכרה, אין לנו את העוגן שאמור להיות לנו באופן טבעי, אז אנחנו מייצרות אותו. והוא הרבה יותר חזק לדעתי ממה שהיינו אמורות לקבל. את יודעת כבר שאת שווה? תודה. קשה. כן. כן, קשה. אחד הנושאים הקשים שנהיים פתאום מוצפים, אבל אולי טוב שיש לדבר שם ואנשי מקצוע ויכולת להחזיר לאנשים שלא חטאו בכלום את העצמיות האנושית הבסיסית שלהם. כן. מה לברך אותך, רבקה? בריאות נפש. אמן. ואני מברכת אותך שתהיי לילדייך שלך, אלה שכבר יש ואלה העתידים, באימהות נורמטיבית, כמו שלא קיבלת. אמן. אבל את תדעי לתת. תודה, אמן. חני לורנצית, אורן, תודה רבה. תודה לכם. תודה רבקה. תודה. מה אני אגיד? נפשי בשאלתי, אם למישהו יש שאלה שקשורה לנושא הזה, או בכלל, דף עוגן מחכה לכם, נפשי בשאלתי,
תבררו מה קורה שם כדי לעשות את זה הכי נכון, וכדי לשמור על הבית היהודי של כולנו. להתראות. רגעי קסם. כשהייתי קטנה עד היום, יש שם של תוכנית כזאת. אבל רגעי קסם אמיתיים, כשעוברים טיפול נכון עם איש מקצוע שמומחה לדבר, כשמגיעים לאיזושהי סיטואציה שפעם הייתה גומרת, או פעם הייתה מעליבה, מצערת, רגעי קסם זה הרגע הזה שבו מתרחשת, כמו שהרמב״ם אומר, כאילו סיטואציה דומה, אבל את כבר ילדה שונה. רגע של קסם, ברכת השם שעוזרת לך להמשיך הלאה, לפתח את האישיות המבורכת שקיבלת ממנו.